מרכז, מרכז, אתם שוטרים עכשיו על הגר הזה, ירי, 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 שוטר פצוע, חשוד עם 16, ירה על שוטרים. חקירה של היחידה המרכזית הובילה לפענוח אירוע ירי לעבר צוות הבילוש בטירה בחודש העבר. מחומר החקירה עולה שצוות בילוש של משטרת טירה, שעסק בפעילות שגרתית באזור הפרדסים של טירה, הבחין ברכב חשוד עובר, חתרו למגע על מנת לבדוק אותם. מתוך הרכב יצאו שני חשודים רעולי פנים, שאחד מהם חמוש ברובה אוטומטי מסוג רוסר M16 וביצע ירי לעבר השוטרים. מהירי הזה נפצע שוטר אחד קשה ושוטר אחד באורח קל. מזדה 3-5-3, מוטל ירי, שוטר פצוע, שתעצרו כמה שיותר מהר. עוד בערב האירוע הותר בסריקות שנערכו בשטחים החקלאיים מצפון לטירה, הרכב ששימש את החשודים. הרכב הותר באמצעות מסוק. בחומר החקירה עולה שהחשודים ברחו רגלית מאזור נטישת הרכב, נכנסו לאחד הבתים ושם בעצם שרפו את הבגדים אותם לבשו בעת האירוע. בתוך שעות ספורות כבר נעצר החשוד הראשון ונתפס הנשק בו בוצע הירי, רוסר מסוג M16. חקירה מאומצת הובילה תוך זמן קצר למעצר החשוד השני, שזה על פי החשד ביצע את הירי לעבר השוטרים. עם השלמת החקירה הוא עבר התיק לטיפול הפרקליטות לצורך הגשת כתב אישום כנגד שני החשודים.